היי, hey, מה קורה? אם הצטרפתם לסרטון הזה, סימן שזה חשוב לכם במידה רבה להתעדכן בעובדות החשובות ולדעת את האמת בין כל השקרים שמתרוצצים בעולם וברשת. אנחנו בימים טרופים של מלחמה, ויש המון שאלות שקשה למצוא להן את התשובה האמיתית אליהן. לפני כמעט 20 שנה עלה שלטון חמאס בבחירות, והחל לשלוט ברצועת עזה, והחליפו שלטון אחר ששלט ברצועה. במשך עשרות שנים שרצועת עזה יכלה להתפתח, לבנות את עצמה, כמדינה קטנה, משגשגת ומתקדמת ב... עם עזרה ישראלית בתקציבים כספיים, בדלק, במשאבים, בסיוע רפואי, באספקת מזון, באספקת חשמל ובאין ספור מקורות, עזרה עזה בחרה בדרך אחרת. מדינת ישראל מימנה את רצועת עזה מכספי המיסים של תושבי ישראל, ובמשאבים הכספיים האלה, הנהגת רצועת עזה בחרה להקים תשתית טרור מורכבת וענפה לצורך מטרה אחת בלבד. השמדת מדינת ישראל כמעט שני מיליון תושבים שחיים ברצועת עזה נאלצים להתמודד עם שלטון אלים שכל מטרותיו הן טרור. חלק מהתושבים תומכים בשלטון הזה וחלק מהתושבים מתנגדים לו, אך בפועל אין איך לדעת מי נגד מי. אם נתבונן איך בנוי המזרח התיכון, אז למעשה הוא מורכב מ-14 מדינות. 13 מדינות מתוך המדינות האלה הן מדינות ערביות, ויש מדינה אחת, ואולי הקטנה ביותר מתוכן, היא מדינת ישראל. לפני קום המדינה עדיין לא היה השם המודרני שנקרא ישראל, השם הקדום שלה היה פלשת. הפלשת הוא עדיין מתקופת התנ"ך, והאזור כלל גם את מה שהיום נקרא ירדן, מדינת ירדן. עם הדורות פלשת הפך להיות פלסטינה. המדינה הקטנה שלנו עברה המון שלטונות, בריטי, עות'מאני, טורקי ועוד, הר... ועוד רבים אחרים, בזמן שבני ישראל חיו בגלות לשנים רבות. פלסטינה, שהיא למעשה ישראל, וירדן, קיבלה התיישבות ערבית אחרי שהיהודים יצאו לגלות של מאות שנים. כל הדתות וכל ספרי ההיסטוריה מבהירים ומפרשים בצורה ברורה שארץ ישראל היא ארץ העם היהודי. זה גם כתוב בקוראן, שהוא הספר הקדוש למוסלמים, שרובו ככולו מתבסס על היהדות עצמה, והוא בסך הכל בן 600 שנה בערך. היהדות בת 5,784 שנים. בשנת 1948 לספירה הנוצרית, נוסדה באופן רשמי ומודרני מדינת היהודים, קיבלה את השם ישראל. זה כלל לא משנה אם נקרא לה ישראל או פלסטינה או בכל שם אחר כי זו המדינה ששייכת לעם היהודי משחר ההיסטוריה. לצערנו, ישראל נמצאת במלחמה תמידית, כי כל מדינות ערב רוצות לכבוש אותה, לחסל אותה ולמחוק את העם היהודי, ובשיא החוצפה קוראים לה כיבוש. השקרים לא מסתיימים כאן. עובדה מעניינת נוספת, מדינות ערב מפיצות שקרים שישראל היא מדינת אפרטהייד, כאשר בפועל ישראל היא הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, ובה חיים אנשים מכל הדתות באופן חופשי. כן, בישראל יש חופש פולחן לכל דת ולכל אמונה. יש למעלה משני מיליון ערבים בישראל שיעידו על כך. בנוסף, ישראל תמיד מושיטה עזרה לכל מיני מדינות שנמצאות במשברים, בין אם זה מדינות שכנות, מדינות אויב, או מדינות רחוקות. פשוט כי העם היהודי דוגל בשלום ובחיים טובים. במלחמה שפרצה ב-7 לאוקטובר 2023, החלטנו שלא ייתכן שיישאר איום קיומי בשגרה של מדינת ישראל. אנחנו לא רוצים שלום עם אויבינו. אנחנו רוצים לחסל את כל אויבי ישראל, ואת כל מבקשי רעת ישראל. המון שקרים מופצים יום-יום בכל מקום, וחשוב לדעת לספר את האמת. התמונה שמצוירת בעולם היא תמונה שקרובה להיות הפוכה לגמרי מזו שקיימת במציאות. המלחמה לא מתנהלת רק בשדה הקרב, היא מתנהלת בתודעה. וחשוב ששם ננצח. שתפו את זה עם העולם שלכם, שידעו את האמת. תודה שצפיתם, אנחנו מקווים שהבנתם את המסר, תעבירו אותו לכמה שיותר אנשים, שכל העולם ידע. תודה, ונתראה בקרוב.